בואי נמלט מן האספל. הקיץ רחוק ואנו חולמים על חופשה ממושכת באילת. מנוחה בבתי מלון, רחיצה בבריכה ובים הכחול, בסיורים בסביבה ובחיק הטבע. אל הלגונות השקטות. ואילו אצלנו עכשיו, בקרוב יותר, מצאנו אהבה מעבר לפינה. תל יוקנעם המתחדש. כיצד מגיעים לתל יוקנעם? לבאים מכיוון חיפה, עוברים את צומת התשבי וממשיכים בכיוון תל אביב. בצומת יוקנעם פונים שמאלה, לבאים מתל אביב בצומת יוקנעם פונים ימינה. עוברים 3 רמזורים ובפנייה השנייה שמאלה נכנסים לרחוב הפעמונית וממשיכים לנסוע בו עד סיומו ומגיעים לדרך כבושה המובילה למרגלות התל. ומי אנו רואים כבר מחכה לנו על התל? לא תאמינו. יפים פנייך, ראשה כשרה, יפות עינייך, אז מה את פותחת את העין וסוגרת חזרה? הודו פרות כאלה הם קדושות, אולם פה בארץ הקודש הם עושות עבודת קודש. הן מנקות את התל מעשבים ומפחיתות בכך את הסכנה לשריפות קוצים בקיץ. בשנה האחרונה החל שיתוף פעולה בין עיריית יוקנעם ורשות העתיקות במטרה לשמר ולשחזר את הממצאים הארכיאולוגיים בתל. תלמידי בתי הספר של יוקנעם נרתמו לעיצוב השילוט במקום. תל יוקנעם ממוקם על גבול עמק יזרעאל ורכס הכרמל. התל חולש על דרך הים העתיקה שהובילה לדמשק ולצור. בעבר ערכו האסטרטגי היה רב. היישוב מתחיל בתקופת הברונזה הקדומה לפני כ-5,000 שנה בערך. בתנ"ך נזכרת יוקנעם בכיבושי יהושע בן נון, וכמו כן נכללה בנחלת שבט זבולון במעמד של עיר לוויים. יוקנעם חרבה כנראה במסע כיבושיו של תגלת פילסר השלישי, מלך אשור, בשנת 732 לפני הספירה. עיקר הממצאים הארכיאולוגיים שייכים לתקופת ממלכת ישראל. התגלתה חומה כפולה ייחודית. נמצאו גם קברים חצובים מהתקופה הרומית-ביזנטית וכנסייה צלבנית מהמאה ה-12. היום התל חולש על כביש 6 הצפוני, המקשר את הצפון למרכז. פארק הייטק גדול נבנה לרגליו, ויוקנעם שינתה את מעמדה לעיר. במסגרת פעולות השחזור והשיקום, הוזמנו תושבי האזור לקחת חלק פעיל בחפירות, פעילות שמקרבת את התושבים למורשת האזור. התל פתוח למבקרים במשך כל שעות היום, ולרומנטיקנים גם בלילה. אינכם מוזמנים לבוא וליהנות. ירדנו מהתל, שמחים ומלאי גאווה שהיינו שותפים לפעילות קהילתית חשובה ומועילה. יש הרבה דעות על התנ"ך וחיי בני ישראל בתקופתו. אולם כשאנו מביטים דרך עיני הארכיאולוג ורואים את תל מגידו, את קריית חרושת והקישון, אנו יודעים שזוהי ארצנו שחיכתה לנו אלפי שנים. וכמו שאומר רופא השיניים שלי, אנו חושפים את השורשים. ירחם על בנו יצחק, ירחם על בנו יצחק.